הווידאו הראשון ל-2022 שמדבר על טזלה ואין תקופה יותר טובה מאשר לאחר דיווח התוצאות, לאחר ירידה מאוד משמעותית, לאחר כמעט 30 ירידה מתחילת השנה, לדבר ולנסות לפצח מה וול סטריט לא מבינים או מה חובבי טזלה כן מבינים. והפעם בווידאו הזה נשתמש בהרבה מאוד מספרים, בהרבה מאוד נתונים, בהרבה מאוד עובדות, שאולי אם נבין אותם בעצם, נבין שה... PE שלה הוא אולי הרבה יותר נמוך ממה שחשבנו, שאולי בכלל זו חברה טובה או חברה גרועה, נבין אולי אם כדאי להשוות אותה לפורט ג'י אם או לא כדאי, ונשתמש בהרבה מאוד מימס מדרייק דרך סארה אייזן והרבה מאוד אנשים. וידאו עם הרבה מאוד השפעות של הרבה מאוד אנשים כדי לקבץ לנו תמונה אחת שבסופה כל אחד ואחת יחליטו לעצמם. אני משקיע בחברה הזאת, לא משקיע בחברה הזאת, אני כמובן לא יועץ פיננסי, כל אחד יצטרך לבחור לעצמו, כל אחד יצטרך לבחור לעצמה. אני פה כדי לספק לכולנו את העובדות כפי שאני מבין אותן. וידאו על טזלה שמנסה אולי לנפץ את הבועה או לנפח אותה יותר. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם. וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני, מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה הוא דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה. וכמו שאמרתי בתחילת הווידאו, אני לא יועץ פיננסי, אני רק דמות. ביוטיוב, כן, כן, ערוץ היוטיוב שלנו שמונה כבר מעל 13 אלף צופים רשומים, מדהים, כמעט 400 וידאוים שונים בנושאים שונים ומגוונים. וכן, חלקם בנושא טסלה, אבל לא כולם, הרבה מאוד הם בכלל לא קשורים הרבה מאוד לחדשים בשוק ההון, הרבה מאוד לאנשים שרק מתחילים את דרכם, נמצאים בפלייליסט. ואתם שואלים אותי הרבה פעמים שנקרא איך להיות משקיע טוב יותר, יש פה 60 ומשהו וידאוים בנושאים מגוונים, כמו איך לקרוא גרפים, איך לקרוא דוחות של חברה פונדמנטלית וכולי, ואנחנו נשתמש. בחלק מהידע הזה בווידאו הזה, אז stay tuned יהיה מאוד מאוד מעניין. כמובן, אם אתם את הכל רוצים לקחת לצעד הבא, לשלב הבא, ללמוד להעשיר את הידע וכמובן להשתתף בקהילה שתומכת אחת בשנייה, אתם מוזמנים דרך הפטריון להירשם למסלול שמתאים לכם. החל מהראשון 1 לפברואר יפתחו כל המסלולים מחדש, סגרתי אותם כי זה הימים האחרונים של החודש, ומחירי המבצע בסוף פברואר יסתיימו. כמובן, מי שכבר יהיה במסלולים, המחירים לא ישתנו, רק מי שחדש, ואז אתם, כמובן, אחרי שאתם דרך הדיסקורד, מקבלים פלטפורמה שלמה של שיחות, של טריידים מעניינים, של דיווחי תוצאות, של כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו נמצא פה באמת, רק כדי שכולנו נהיה משקיעים יותר טובים. אז כדי להכין את הוידאו הזה, אבל... בשגרה אני עובר על המון המון חומר בנושא טזלה. זו אחת ההשקעות הגדולות ביותר שלי, מדובר במעל 100 מניות שונות שיש לי של טזלה, הרבה יותר מ-100. ולכן אני לא שם את הכסף שלי סתם, אני משקיע ולומד וחוקר. וכמובן, אחד המקורות אולי הכי חזקים בתחום על טזלה, הוא טזלה דיילי של רוב מאואר. חוץ ממנו, יש כמובן את גרי בלק, אחד המשקיעים, נמצא פה, פה מעליי, גרי בלק, אחד המשקיעים בטזלה, אפילו ראינו איזה טוויט שלו לא מזמן, יש את דייב לי, שיש לו פודקאסט גם כן, שמעדכן בנושאים שונים. יש את רוס שאנחנו מכירים, ואת אייל שנמצא, רגע, פה ממש, אני מסתיר אותו קצת עם הפרצוף שלי. ותתפלאו או לא, אני אוהב גם לשמוע את האנשים האלה כשהם מדברים על טזלה. Everything money. האנשים שכולם, כל אחד מהם הזמין טזלה, אבל הם לא מצליחים להבין למה טזלה שווה הרבה כסף. אז גם להם אני מקשיב, כי אני חושב שלהקשיב לריבוי דעות מאפשר לי לגבש ולחזק את הדעה שלי. כמו שרענן אומר, אני לא משקיע כמוך, אבל כיף לי לשמוע אותך. כי ככה אני יודע לפחות שהדעות שלי הן נכונות והן לא אותו דבר כמובן. אז בואו נדבר רגע על טזלה ונתחיל מהביצועים. הביצועים של טזלה בשנה האחרונה, לא year to date אפילו, בשנה האחרונה שימו לב, flat. במהלך 12 החודשים האחרונים בעצם טזלה, עם כל העלייה הירידה, עלייה הירידה בפועל הביאה אפס תשואה למשקיעים. בקיצור, מניה גרועה. מניה גרועה. חברה, דיון אחר לגמרי. אם אנחנו מסתכלים year to date, מתחילת ינואר עד היום המניה ירדה ב-29.46%. עובדות? אלה העובדות, כי השקעת טסלה בשנה האחרונה הייתה השקעה לא טובה. כל מי שלא אוהב את טסלה אומר, הנה, אתם רואים, אמרנו לכם, לא כדאי להשקיע בחברה הזאת. דרך אגב, אם אנחנו מרחיבים לחמש שנים, אז בוא נאמר שמי שלא אה, לא פספס את הרכבת, ואני מודה, אני לא הצטרפתי לרכבת כל כך מוקדם, אבל מי שכן הצטרף, ראה תשואה די נעימה או נחמדה של 1,583%. בואו נתחיל קודם עם קצת הומור, קצת בדיחות, קצת להבין מה, מה קורה ובמה אנחנו הולכים להתמודד במהלך הווידאו הזה. אז קודם כל, המפלצת הזאת היא אולי אחת הבעיות הכי גדולות שנגרמו בדיווח התוצאות האחרונות, זה אותו סייבר טראק, אלה תמונות שג'ו רוגן העלה לפני כמה ימים, אחרי שביקר בזה, אותה מפלצת שתאהבו אותה, לא תאהבו אותה, אין ספק שהיא תסובב את הראשים בכביש. נדבר עוד שנייה על המים הזה, על דרייק. שמספר שאנשים לא אוהבים לשמוע, סליחה, אנשים לא אוהבים לשמוע על חברות שמייצרות ארבעה דגמים מאוד מאוד רווחיים, הם מעדיפים לשמוע על חברות שמייצרות 25 דגמים ומפסידות כסף. נדבר על זה עוד שנייה, כי זה חשוב. כל זה מי... מייצר את אותו נרטיב, שאני קורא לו נרטיב שגוי סביב מה שקורה עם טזנה. נדבר על ה-full self-driving, למה אילון מאסק מדבר על full self-driving בזמן שאנליסטים מוול סטריט... כל מה שמעניין אותם לדעת זה, תגיד אילון, כמה אתה הולך לייצר ברבעון הבא? נדבר על המים הזה, שכמובן אילון מאסק מנסה להגיד לביידן, תגיד, טזלה אומר לו, טה, טה, אס, אס, אל, איי, ואז טזלה, וביידן אומר לו, ג'נרל מוטורס, כן, זה קשור. כמובן... לא פספס גם דובי בן גדליהו, שאני לא מכיר אותו אישית, כתב ה... ה... לדעתי הרכבים של גלובס, שכמובן הכותרת היא העתיד של טזלה זרוע במוקשים, אבל את החסידים של מאסק זה לא מעניין. דרך אגב, בווידאו הזה נפרק את המוקשים, או לפחות נבין איזה מוקשים, אני חושב שכתבה ממש... לא משנה. אייס, שהם בכלל, טזלה בהודעה דרמטית, הרכבים החדשים לא יצאו למכירה. בקיצור, עם כל הדברים האלה אנחנו ננסה להתמודד בווידאו הזה, וכמובן, כדי להתחיל את כל ההתמודדות, איך לא נשתמש או נעזר, יותר נכון, בשרה אייזן שפוגשת את שר התחבורה האמריקאי ושואלת אותו ביום שישי שאלה, שכמובן באוזנייה מיד אמרו לה, איך שאלת את השאלה הזאת? לא, לא מזכירים. שימו לב לשאלה, אני אלחץ פליי, אני מקווה שנשמע את זה בווידאו. בואו תשמעו את השאלה, אני אתרגם אותה אחרי. You build back better. And, and you invited the, the CEO of Ford and GM, and President Biden did tweet out a video of himself with, with Mary Barra of GM talking about building electric vehicles in this country. I don't know if you are on Twitter, if you noticed that Elon Musk responded to it. He said, starts with a T, ends with a A, ESL in the middle, and then, and then went on you know, to respond to a few other people, in maybe a little more insulting way, around the president, why, why do you not invite Musk to these meetings? this one and, and others that you've had specifically on electric vehicles when they are on the front lines of producing electric vehicles and the biggest player in this country. <laughs> ממשיך להתעלם מטזלה. החברה שמייצרת הכי הרבה רכבים בארצות הברית, החברה שמייצרת הכי הרבה רכבים חשמליים בעולם, חברה שיש לה אלפי עובדים בארצות הברית, אבל אין לה איגוד מקצועי. אז כן, בעיה ראשונה של טזלה, אין לה איגוד מקצועי. היא לא משפיעה על הבחירות בארצות הברית, היא לא משפיעה בצורה כזאת שאפשר לקחת את האיגוד המקצועי ולהצביע לגוף פוליטי ספציפי, וכן, זה אומר שאם עושים ישיבות עם... הבית הלבן, ישיבות עם הנשיא ביידן, הם לא מוזמנים, בעיה מספר אחד, עובדה, משקיעי טזלה, תכירו במציאות. אין מה לעשות, בטזלה אין איגודי, איך, איך אומרים, בטזלה נותנים אופציות לעובדים, לא צריך לתת להם איגוד מקצועי. אני לא מביע דעה איגוד טוב, איגוד לא טוב, אני רק מתאר את העובדות. אוקיי, ביידן לא מצליח להוציא, אפרופו נח... אפשר לחזור למים, לא מצליח להוציא את המילה טזלה מהפה, כי פוליטיקה בסוף זה פוליטיקה. ולכן קל לו מאוד עם איגודים מקצועיים של ג'נרל מוטורס, איגודים מקצועיים של פורד, כי הם מצביעים בעדו. בואו נחזור למסכים, בואו נחזור לעובדות. אז שר אייזן לא סתם שואל, דרך אגב, אני לא אשמיע את התשובה של שר התחבורה, כי תשובה שר התחבורה הייתה בעיקר כמו, הייתה ישיבה טובה, אכלנו ביסקוויטים, החלפנו דעות וכולי, הוא כמובן לא ענה לשאלה. שרה ניסתה תוך כדי התשובה שלו להפריע לו, במוניטור אמרו לה, תהיי בשקט, והוא סיים את התשוב אולי בפעם הבאה נדבר על זה. אז זה רק אני אתן לכם תקציר, כמובן אם אתם רוצים אתם מוזמנים לעקוב אחרי cnbc closing bell, הכל מופיע שם. את הסיפור על טזלה צריך להתחיל עם חברה אחרת. מכירים את הטלפונים האלה? כל מי שפה בגילי, צעיר קצת, מבוגר קצת, זוכר שהיו לנו מלא מלא דגמים. טלפונים נפתחים, נסגרים. אני מאוד אהבתי את הטלפון הזה, אפרופו, כי היה לו אפילו משיבון... בתוך המכשיר לא הייתי צריך לשלם על משיבון, כן, פעם היו משלמים על הודות קוליות, תתפלאו, כן, הייתה פעם תקופה כזאת שלא היה וואטסאפ ולא היה שום דבר. במכשיר המדהים הזה, הפליפ הזה, היה אפילו משיבון פנימי, היה טייפרקופ, וזה היה מדהים, והיו מלא מלא דגמים שונים של נוקיה ושל סמסונד וכולי וכולי. ואז הגיעה חברה שייצרה מכשיר אחד. אמרה, לא צריך יותר מאחד, צריך אחד, שידע לעשות הכל. קראו לה אפל. כמובן בהתחלה הסבירו לה מה את משוגעת, איך רק מכשיר אחד צריך 37 מכשירים שונים וכולי, אתם זוכרים פה את אמים של דרק. ואפל, בהתחלה היו לה קשיים, המכירות שלה בהתחלה התחילו ב-11 מיליון, מחרה רק בארצות הברית, אחרי זה התרחבה קצת לאירופה, לא בכל המדינות, לא בכולם היה אפשר, רשת התקשורת, כל התירוצים הרגילים שכולנו מכירים. אז ב-2008 היא ב-11, כי אתם יודעים מה, בואו נראה את זה בגרף שהכנתי. ב-11 נקודה, היא התחילה ב-2008 עם 11.6, העלייה הייתה איטית ואז היא נהייתה פרבולית. כשאנחנו מגיעים ל-2015 ובעצם היא מוכרת, בואו נחזיר לטבלה כדי שנוכל לעשות את המתמטיקה, ב-2015 היא מוכרת 231 מיליון מכשירי אייפון כשהיא התחילה ב-11. למה אני מספר את הסיפור הזה? כי הסיפור של הדגם האחד לעומת ריבוי הדגמים הוא אולי הבעיה השנייה. אם דיברנו על הבעיה הראשונה, ביידן לא מכיר בחברת טזלה כי אין לה איגוד. הבעיה השנייה היא ש... כתבי הרכבים, אפרופו, כתבי הרכבים רגילים למצב שבו יש 25 דגמים שונים. מצב שבו חברה אומרת, אני מייצרת 4 דגמים ומרוויחה עליהם 15, 20, 30 אחוז על כל רכב, הוא מצב חדש בתעשיית הרכב. דרך אגב, אני לא חושב שטזלה היא חברת רכב, אבל רגע, בואו נתחיל רגע קודם בהשוואה לחברות הרכבים. בואו נבנה לאט לאט את ההבנה שלנו. התפיסה שלא צריך 25 דגמים בצבע אחר, צבע עוד ניחא, בצורות אחרות, בבגאז' בעוד שני סנטימטר, בפחות שני סנטימטר, בעוד מילימטר למעלה, אלא צריך רכבים יעילים, היא תפיסה חדשה. נחזור למספרים של האייפון. גם האייפון היה קשה ב-11.6 מיליון להסביר שלא צריך את כל אלה. גם ב-20 מיליון, גם ב-39. ב-72 היה כבר יותר פשוט, ב-125 התורים נעמדו של... שלושה חודשים מראש, ב-231 נראה לי אנשים הבינו שהסיפור די גמור. למה אני מספר את הסיפור הזה? לא כי אייפון הוא הטלפון היחיד. דרך אגב, טסלה מעולם לא אמרה שהיא תשלוט בשוק. היא רוצה שעוד רכבים יהיו בשוק. היא רוצה שיהיו עוד רכבים. היא רוצה, אני מזכיר את המישן של טסלה, להעביר את העולם לאנרגיה חלופית, במקרה, דרך רכבים. אז האייפון, אם הוא משמש לנו דוגמה, בעצם אנחנו אומרים, רגע, זה קרה בהיסטוריה, זה כבר קרה. כבר קרה, כבר קרה, כבר קרה. בואו נמשיך. מה בעצם היה בדיווח התוצאות? למה דיווח התוצאות הזה היה כל כך דרמטי מצד אחד? מצד שני המניה הגיבה בצורה הפוכה להיגיון. אז אתם יודעים מה? כדי להסביר את דיווח התוצאות, מי שלא יודע, אתם יכולים להריץ חיפוש טסלה, Q4 and Full year 2021. יש, פה, יש את ההקלטה ביוטיוב, כל אחד מוזמן לשמוע. ושנייה לפני שנעבור על המספרים, בואו רגע נסתכל על המתחרים. בואו נעבור רגע לפורד. פורד היא אחת המתחרות של טסלה. נכון, אחת החברות הרכבים המוכרות הגדולות באמריקה, בואו נגדיל את התצוגה. פה אנחנו רואים בטריידינג ויו את ההכנסות של פורד מ-2016 כל עוד הדרך ל-2020. עוד שנייה אני אצמצם, או סליחה, אני ארחיב את התצוגה גם ל-2021. אז כמו שאנחנו יכולים לראות ההכנסות של פורד מ-151 מיליארד דולר ב-2016, יורדות ל-127 מיליארד דולר ב-2020. פורד ב-2020 מפסידה כסף, דהיינו היא לא מרוויחה, מינוס 1.2 מיליארד דולר. צריך להגיד שפורד בשנת 2021 מצליחה למצוא רווחיות כלשהי, לפחות ברבעונים האחרונים, רווחיות שנוצרת בעיקר בגלל העלאות מחיר בגין צמצום כמות הרכבים, אז היא מצליחה להרוויח, שזה בסדר, זה לגיטימי, זו התעסקות הגיונית במה שקורה, אבל אפשר לראות שההכנסות ממשיכות לרדת. תבוא ותגיד, אוקיי, חברה הרבה יותר גדולה, לא צריך להסתכל על זה ככה, בואו ניכנס יותר לעומק. בואו ניכנס ל... בלנס שיט שלהם. בואו נראה האם יש להם פרי קשפלו, נכון? בואו ננתח את החברה בצורה יותר עמוקה. סליחה, אני אכנס לחוץ את הקשפלו. ואם אנחנו רוצים להסתכל האם יש לה פרי קשפלו, מה תהיה התשובה ביניכם? יש לה. יש לה פרי קשפלו ב-trailing 12-month של סדר גודל של עשרה מיליארד דולר. לכאורה, אנחנו במצב טוב, אבל, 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 לא סתם הלכתי לבלנס שיט. מה אני רוצה לראות פה? אני רוצה לראות את... החובות שלה, כמה חובות יש לחברת פורד? אז חברים יקרים, חברת פורד היום, החברה עם הפי של ה-26 שנחשבת לחברה שכדאי להשקיע בה, יש לה 163 מיליארד דולר בחובות. כן, כן, 163 מיליארד דולר, חברה שלא מרוויחה כסף, איך היא תחזיר את החובות? שאלה מצוינת. זו חברת פורד, אפרופו המתחרים, אם מדווחת עוד ארבעה ימים, יהיה מאוד מעניין לשמוע את ה-D1 שתראו את הוידאו זה שלושה ימים. אז פורד בעיניי חברה... לא בת השקעה בכלל, זה שיש לה פי 2697 so what. פורד, בואו נדון ב-GM, אפרופו כדי להבין, רגע, האם טסלה דומה או שונה? GM, אז GM כן מייצרת רווחיות. פרופיט מרג'ין עומד על חמישה אחוז, פרופיט מרג'ין מאוד מאוד נמוך, כל מכה קלה בכנף יכולה לפגוע ולהוריד את הרווחיות, ואם אנחנו מסתכלים ברמה הרבעונית, אפשר לראות שההכנסות עומדות רבעונית על 34 מיליארד דולר. מצד שני, הרווחיות עומדת על 2.8, או 3, או 2.4, הרווחיות מצטמצמת, ההכנסות יורדות, כן, צ'יפ שורטג', אנחנו מכירים את ההסבר GM. בואו נחזור לקשפלו, האם יש ל-GM פרי קשפלו? התשובה היא לא. ל-GM אין פרי קשפלו. היא גם לא מייצרת הכנסות, היא מפסידה כסף, אז ל-GM אין פרי קשפלו. בואו נלך ונראה מה החובות שלה. האם יש לה חובות או אין לה חובות? במקרה של GM, אה, גם לה, 111 מיליארד דולר בחובות, חברים. GM, גם היא עם PE של 6.8, לכאורה, חברה ברת השקעה בפועל, חברה לא מרוויחה, עם חובות ענקים. ועכשיו, אחרי שהבנו את תעשיית הרכב, בואו נסתכל האם אנחנו מושבים באותה בחינה את הנתונים הפיננסיים של טזלה, האם פתאום נופל לנו האסימון שאולי היא בכלל לא באותה... ברת השוואה. אז בואו נתחיל קודם כל, כמובן, עם ההכנסות. אז כן, תגידו לי, ההכנסות הרבה יותר נמוכות מהחברות ההן, נכון, אתם זוכרים את האייפון עד שהוא סבבה. נראה לי גרף כזה לא צריך להסביר יותר מדי. אנחנו רואים את ההכנסות הולכות ועולות, אנחנו רואים רווחיות נוצרת. אם אנחנו נשנה את התצוגה לתצוגה רבעונית, כמובן, אנחנו רואים הכנסות עולות, אנחנו רואים רווחים גדלים. בואו נעשה את אותה בדיקה. האם לטזלה יש פרי קש פלואו? טסלה בנקודת הזמן הזאת היא עומדת עם 4 מיליארד דולר פרי קשפלואו וזה בלי התוצאות של הרבעון הנוכחי שגדל עוד יותר פשוט האחרים עוד לא דיווחו אם מדווחים השבוע אז יש לה פרי קשפלואו האם יש לה חובות? בואו נראה כי אנחנו משווים אחד לאחד לטסלה גם לה שימו לב יש טוטל דט של 13 מיליארד דולר חברה עם 4 מיליארד פרי קשפלואו 13 מיליארד חברה רווחית תגידו אתה מוטה לא מוטה בפועל די קל להבין איך היא יכולה לסגור את החובות האלה אם היא רוצה אז ברמת האיתנות הפיננסית אנחנו אומרים רגע, רגע, מדובר פה בחברה הרבה יותר איתנה פיננסית. עכשיו בואו נסתכל על ה... מה וול ה סטריט מפספסים. וכדי להסביר מה הוול סטריט מפספסים אנחנו צריכים ללכת חזרה לאותו דיווח התוצאות. והאמת צריך להגיד, איפה גרי בלק? גרי בלק פה בזכות, אה, בזכות ד דייב לי הצליח להסביר לנו בצורה ברורה מה וול סטריט מפספסים. אז בואו נתחיל רגע עם מה וול סטריט מפספסים. הדבר הראשון שוול מפספסים, עוד שנייה לפני שאנחנו הולכים ורואים, אתם יודעים מה, בואו במקביל אני אראה לנו קצת תמונות של טזלה. מה, מה וול מפספסים? רק שנייה, אני ארץ לכם את זה בעיניים, ואז אנחנו נוכל לעצור שנייה וזה. מעבר לעובדה שכבר אתם יודעים את דעתי, טזלה היא לא רק חברת מכוניות, היא מייצרת אנרגיה, היא מייצרת גגות סולארי, היא מייצרת הרבה מאוד דברים. אבל רגע, מה הם מפספסים? וול סטריט ואנליסטים של וול סטריט, בשיחת הוועיד איך מעבר ל-2022, ועוד שנייה נדון האם בכלל ההערכה שלהם ל-2022 היא נכונה, אבל איך מעבר ל-2022, טזלה ממשיכה לצמוח ב-50 כל שנה. אילון מאסק הלך בראש שלו, כבר יש את האקסל, ואני לא מייצג את הראש שלו, אני רק מייצג איך הוא חושב, הוא בא ואמר, תראו, ב-2021 אנחנו ייצרנו 960 אלף, 930 אלף סליחה רכבים. אנחנו הולכים ב-2022, ועל זה אין עוררין, גם האנליסטים מבינים, הולכים להגדיל את זה פי או ב-50%. דהיינו, אנחנו הולכים לייצר 1.395, בואו נעגל את זה 1.4 מיליון רכבים. את זה כולם מבינים. הוא גם אומר, אנחנו הולכים לפתוח את ברלין ואת אוסטין. ברלין ואוסטין הולכים לייצר, בואו נאמר, רק ברלין ואוסטין. עוד חצי מיליון על זה, 500 אלף רכבים. אנחנו כבר מדברים על 1.8 n value. למה n value? לא בא לו לחבר לי את המספרים. אנחנו מדברים על 1.8 מיליון רכבים. אף אחד לא התחייב לזה, הוא גם לא רוצה להתחייב כי הוא לא קיבל אישור לפתוח את המפעלים. אבל פה הוא מבין שמדובר בצמיחה הרבה יותר גבוהה. אנליסטים את העמודה הזאת לא הצליחו לעשות. ואז בחשיבה, איפה העמים של... של דרק בחשיבה של יצרני רכב. הם אומרים, רגע, אתה חייב לייצר עוד סוגי מכוניות כדי שאנשים יקנו. ואילון מאסק אומר, חברים, על מה אתם מדברים? יש לי ביקוש פסיכי, אני לא מצליח לייצר את הכמות שרוצים. ואז כשהוא אומר לעצמו, רגע, אני בכלל מסתכל על כמויות הרבה יותר גבוהות ממה שאתם, בואו נדבר איתכם על איך מורידים את כמות הרכבים. ופה הוא הצליח לבלבל את כל האנליסטים. ואם אני הצלחתי לבלבל אתכם, אז בואו נעשה רגע סדר. מה הוא בעצם אומר? אילון מאסק לא מעניין אותו למכור 60 מיליון רכבים, להפך, הוא רוצה למכור את הכמות שהוא מוכר ולצמצם את כמות הרכבים בכביש. איך הוא עושה את זה? דרך FSD, דרך Full Self-Driving, דרך העובדה שהרכב שלי במקום לשכב 12 שעות ביום, אם לא יותר, בדרייבווי, יצא ויעשה טקסי. אז כן, זה לא יקרה בחודשים הקרובים וזה אולי ייקח כמה שנים, אין בעיה. כל אחד יכול להביע את דעתו על מתי זה יקרה וגם הוא לא אומר מתי זה יקרה. הוא רק משווה את עצמו ואומר, חבר'ה, אני רוצה לייצר פול self דרייבינג, עזבו את הלבלים שבדקו פעם, שייסע יותר טוב מהנהג הממוצע. ואם הוא ייסע יותר טוב מהנהג הממוצע, יותר אנשים ישתמשו, יותר אנשים ישתמשו, פחות רכבים יעולה כביש, ואתם מבינים כבר לבד. ולכן, בעצם אומר, אני מבחינתי לא... לא מגרה אותי לייצר עוד רכבים, זה בכלל לא מעניין, את הרכבים הקיימים שיש לי, את ה-X וה-Y, אני רוצה לייצר עם רווחיות יותר גדולה ובדרך יותר מהירה. עכשיו, בואו נחזור אלינו, המשקיעים. האם אנחנו צריכים לחשוש מזה? מה משפיע לנו? אז בואו נחזור לדוחות הכספיים. מה משפיע לנו על הדוחות הכספיים של החברה? רגע, בואו נחזור לדוחות הכספיים. מה מעניין אותנו כמשקיעים בסוף? מה שמעניין אותנו כמשקיעים בסוף, איפה פה? בואו נגזיז ישר לפה. מה שמעניין אותנו כמשקיעים בסוף זה השורות האלה. ארנינגס, פר שייר, כמה רווחים פר המניות הקיימות? חברה מייצרת. זאת אומרת שאם יש לה צבר הזמנות מטורף שרק הולך וגדל, רכבים שככל שייצרו מהם יותר, הרווחיות תשתפר, אנחנו כמשקיעים אומרים לעצמנו בואנה, זה מעולה, שווה להמשיך להשקיע, יופי. אז בואו ניקח את 2.54 ואני בכוונה לוקח אותו ואני לא לוקח את 2.05. מי שממש רוצה להיכנס לקרביים, יש פה משחקי גאפ ונון גאפ, יש פה משחקים עם הקומפנסיישן של אילון מאסק ש... קורים רק קרו, או יותר נכון רובם קרו ב-2021, לא יקרו ב-2022, לא משנה. בואו ניקח את 2.54. 2.54 זה הרווחיות פר כמות המניות שיש לחברה. זה נקרא earnings per share. ובואו נגיד שהארנינגס per share שלה, הנה במקרה הכינותי מראש את הטבלה המתאימה, בואו נגדיל פה את התצוגה, 2.5. עכשיו אנחנו יודעים שטזלה לא הולכת. לצמצם את כמות הייצור, אלא הולכת להגדיל את כמות הייצור והרווחיות הולכת להשתפר, אבל בואו נניח שהרווחיות תישאר אותו דבר. בואו ניקח את 2.5 ונכפול ב-4. ואם אנחנו כופלים את 2.5, ה-Earnings per share שלהם על פני שנה יהיה 10 דולר. אם ניקח את המחיר הנוכחי של המנה ה-846.32 ונחלק ב-10 דולר, שזה בעצם חישוב ה-PE, price ל-Earnings per share, אנחנו מקבלים שה-PE של טזלה עומד נכון לנקודת זמן זו. בהערכה שמרנית שהחברה לא צומחת, עוד שנייה תראו למה אני חושב שההערכה הזאת היא שגויה בבסיס שלה. 84.6, כבר נשמע אחרת לגמרי מהמספר שאני אראה פה 268.46, למה הוא מופיע פה? לא כי טריידינג והוא נגד, כי פשוט הם עוד לא עדכנו את כל המודלים. אוקיי, אנחנו מבינים רגע, משהו פה קורה, משהו עבדו עלינו, משהו לא הגיוני בפי, יופי, בואו נמשיך. אנחנו זוכרים שיש את כל אלה, את הברלין ושנגחאי, ברלין ואוסטין? מה נותן לנו מפעל בברלין? למשקיעים של טזלה, וגם למי שמתנגד בטזלה, אבל אנחנו ישראלים, בסוף אנחנו מקבלים את הרכבים שלנו מאירופה, מה זה נותן לנו? כשברלין מתחילים לייצר, כבר מייצרים, כשברלין מתחילים למסור רכבים מברלין, עלויות השינוע מצטמצמו דרמטית, כי היום מה קורה? לוקחים בדרך כלל את הרבעון הראשון, את החודש הראשון בכל רבעון, את כל המכוניות ששנגחאי מייצרת, ו... מוציאים אותם לאירופה באוניות, זה עולה מלא כסף. אם בברלין יוצאים רכבים, נחשו מה קורה, הרבה יותר זול. מה קורה לרווחיות? משתפרת. עכשיו תזכרו, ככל שמתחילים לייצר בברלין יותר רכבים, הרווחיות משתפרת מעוד כיוון, כי בעצם היום כל הוצאות המפעל, כל הוצאות ההקמה, מתחלקות על הכמות מכוניות המצומצמת שמייצרים במפעלים הקיימים. ושוב, מי שמבין בפונדמנט זה מבין למה אני מתכוון, מי שלא, רק תזרמו עם הסיפור, אני אומר לכם, זה משפר את ה-earning, בואו נדבר על טקסס, על אוסטין, מפעל נוסף שהולך לצאת. למה לדבר עליו? כי הוא בכלל מביא לנו, בואו נראה אם יש לי פה את ה... יש לי פה איזה ציור כזה, או תמונה, רגע, רגע, רגע. אתה יודע מה, בואו נשים את התמונה הזאת, היא נראית לי מספיק מגניבה ברקע. מה טקסס הולכת להוציא? וזה אולי בכלל דרמה ש... שוב, זו תפיסה שונה וח... ול... ולכן חשוב להבין אותה. כשאילון מאסק בשיחת הוועידה אומר, הרכבי מודל Y, כמו שלי יש, יצאו מטקסס עם בטריות 4680, 4680, או 4680, הוא בעצם אומר שהרכב שלי, בואו נסתכל רגע, weight of Tesla מודל Y, הרכב שלי שוקל 4555. הרכב שיוצא עם 46-80 מאוסטין, ממש בעוד שבוע, כמה שבועות, הולך לשקול כ-500 פאונד פחות. זאת אומרת שהוא ישקול 4,000. הוא יהיה רכב מהיר יותר, קל יותר, עם בטריה שמחזיקה יותר זמן. זאת אומרת שהרכב שלי כבר, שהוא אותו מודל, בגדול, יהיה פחות טוב. זאת אומרת שאו שימכרו רכבים באותו מחיר שהם יותר טובים, או שבכלל יעלו את המחיר. הייצור עולה אותו דבר, המחיר עולה. מה זה אומר ל-Earnings Per-Share שלנו? הבנתם לבד. Earnings Per-Share משתפר. אז אנחנו אומרים לעצמנו כל הזמן, רגע, רגע. אז אולי בכלל אין לנו מה להשאיר את החישוב של 2.5, בוא נעתיק את מחיר המניה. וזה, זה אחד הדברים שבעיניי האנליסטים בוולטסט פיספסו. למה פיספסו? כי זה קשה, כי זה משהו חדש. ולא, אני לא מזלזל בהם, אני חושב שהם חושבים בצורה מסוימת על חברות רחבים, חברות רכבים חברות שה... הרווחיות לא עומדת בראש מעייניהם, אלא להפך, לייצר 15 דגמים שונים. פה עומדת חברה שחושבת כמו חברת תוכנה, ואני בכלל עוד לא מדבר על הסלף דרייבינג ועל ההכנסות מתוכנה, שזה בכלל Game Changer, אבל זה, תעזבו, זה נגיד אני לא יודע לחשב. אני יודע, אבל נגיד אני לא יודע לחשב. אז עכשיו ה-Earnings Per Share, למה שהוא יהיה 2.5? אולי הוא יגדל ורבעון הבא הוא יהיה 2. נגיד הוא יעלה ל 2.6, 2.7, 2.8, או בכלל יגיע ל-3$ Earnings Per Share. בואו נשים פה 3$ Earnings Per Share. נכפול את זה, נעשה את אותה נוסחה, שדרך אגב לדעתי יהיה יותר, אבל לא משנה, פתאום תזה בכלל נסחרת לפי 70 פי. הופכת להיות עוד יותר אטרקטיבית, עוד יותר אטרקטיבית, עוד יותר מעניינת. עכשיו, למה אני חושב שעוד עוד סיבה למה וולסון מפספסת? שימו לב, אתר הנסדק, כל מי שפה תמיד שאל אותי, תגיד, איך אני יודע מה הציפיות האנליסטים? מה הם מצפים, מה לפני דיווחים, אחרי דיווחים? שימו לב, אתם נכנסים לאתר הנסדק, וכותבים תזלה ארנינג דייט או ת שתי עמודות, עמודה אחת קמה בפועל, עמודה שנייה מה הייתה, ה... נקרא לזה, התחזית. אז התחזית לאורך כל שנת 2021 הייתה הקו הכחול, או הבר הכחול, הייתה תמיד נמוכה באופן משמעותי מהביצוע. מה זה אומר שהאנליסטים מה לא מצליחים לחשב נכון את ה-earnings per share? עכשיו שימו לב שכבר את הרבעון הראשון של 2022, ה-earnings per share שהוא לא מושפע מכמות ההכנסות, הוא מושפע הרי מה, מהרווחיות, כבר אמור להיות נמוך יותר ממה שהסתיים Q4. זאת אומרת שכבר פה הולך להיות בר הרבה יותר גבוה. אם תסתכלו, הביצועים של Q4 משתווים אך ורק ל-Q3. זאת אומרת שכל חישובי האנליסטים היום, נקרא לזה מפספסים, אני לא רוצה להגיד מפגרים, אבל מפספסים בהרבה מאוד. זאת אומרת שהם בכלל מעריכים את טזלה מסיימת את השנה. ב-2.55 שהיא כבר נמצאת שם. זאת אומרת שכל המודלים בכלל הם שגויים ולכן בלי שאילון מאסק יתנהג כמו טים קוק והלוואי והוא היה מתנהג כמו טים קוק מצד אחד מצד שני לא רוצה שהוא יתנהג כמו טים קוק. אם הוא היה יושב בישיבת המשקיעים בישיבת האנליסטים והיה עונה כמו טים קוק טקטי היה אומר תראו ברבעון השני אנחנו הולכים לייצר זו כמות הרכבים, ברבעון השלישי זו כמות הרכבים, ברבעון הרביעי זו כמות הרכבים, ה פרשר יהיה כזה וכזה וכזה, מניה תזה לא הייתה יורדת את הירידה שכולנו ראינו. עכשיו אני לא מתרץ את ירידת המניה, אני רק מתאר למה היא ירדה כמו שהיא ירדה. במקום זה, אילון מאסק שמבחינתו אומר, חבר'ה, הקצב ייצור שלנו הוא ברור, שימו אותו באקסל, בואו נדבר על הדברים היותר מעניינים, בואו נדבר על איך אני פותר את הבעיה אולי הכי מסובכת בעולם, שנקראת full self- בכל דגמי הרכבים בעולם ולאפשר להם לנהוג טוב יותר מבני אדם. הוא לא מדבר על לבל level 1, level 4, level אוטונומי כזה, הוא אומר דבר ראשון בואו נפתור את הבעיה שהאנשים נוהגים לא טוב. בואו נשים רכבים שנוהגים יותר חכם מאנשים שזה כבר שילוב התוכנה. אבל רגע, אמרתי פה משהו שאולי בכלל לא נמצא במודלים. עם חברות רכבים אחרות שלא נמצאות בנקודת פיתוח מספיק מתקדמת של פול self דרייבינג. אם הם יקנו את התוכנה של טזלה, אז יהיה לנו זרם הכנסות שהוא זרם הכנסות תוכנה. כל מי שפה עובד בחברת אנטרפרייז או בחברת תוכנה יודע שעל תוכנה הרווחיות היא 70, 80, 90 אחוז, כי הוצאות התוכנה נרשמות בצורה אחרת. אז פתאום הארנינגס פרשר שחישבתי אולי הוא היה בחסר, ואולי בכלל טזלה הולכת לעלות עוד יותר את הארנינגס פרשר. דהיינו ה-PE הולך להיות עוד יותר נמוך. ואת זה, את זה וול סטריט לא, לא עלו עליו ולא נפל האסימון לאלה שהם לא משקיעים כבדים או לא מבינים לעומק את הביזנס מודל של טזלה. וצריך לומר, בזכות גרי בלק, בזכות השיחה שלו עם דייב לי, ואתם מוזמנים לרשום, why טזלה סטוק דרופט after Q4 earnings with גרי בלק, הוא מסביר לנו איך פורטפוליו מנג'ר, איך אנשים שמנהלים כסף גדול חושבים. ושם נפל האסימון שבעצם, הם לא חושבים כמונו. ולכן הם חושבים במידה מסוימת שזה בועה, כשאנחנו בכלל אומרים חבר'ה איזה בועה, זה פי של 60-70, על מה אתם מדברים בכלל? הם לא מצליחים להבין איך החברה תצמח ב-2023, כשאנחנו אומרים, מה זה איך היא תצמח? היא כבר ב-2022 הולכת לחפש איך לפתוח עוד מפעלים, כי היא מבינה שב-2023 גם המפעלים האלה כבר יהיו מפוצצים בדימנד. הם רצו לשמוע כמו דובי בן גדליהו. הם רצו לשמוע. מה קורה עם הסייבר טראק, כשבכלל אילון מאסק, כל מה שהוא רוצה זה לנו למשקיעים להעביר רווחיות יותר גבוהה, הוא רוצה להוציא את אותם ארבעה רכבים בצורה הרבה הרבה יותר יעילה. אז כן, יש פה, אני מקווה, אין לי, אין לי שום דבר רע נגד כל האנשים שאומרים לכאן או לכאן, אני רק אומר, העובדות חשובות, ופה בערוץ אנחנו אוהבים לדבר על העובדות, אנחנו אוהבים להבין אותן, כדי שכשמישהו אומר לנו משהו, אנחנו פשוט נביא את העובדות ונגיד, אוקיי, אבל איך מנופחת, בואו נעשה ביחד את המתמטיקה, ומג אני מקווה שבווידאו הזה עמדתי במשימה, אני מקווה שהשברים קיבלו, ואני יודע שביקשתם ממני כבר הרבה זמן, תן לנו איזה משהו, אנחנו יכולים להסביר לחברים שלנו למה טזלה היא באמת חברה מצוינת. והדובים קיבלו גם את הצד שלהם, אומרים, תשמעו, אפילו מיכה אמר שלא הולכים לייצר עוד רכבים, וכולי. ואני מקווה שבעיקר אפשרתי לכל מי שהקשיב לווידאו הזה, או ראה את הווידאו הזה, להגיד, יכול להיות שיש פה משהו ששווה להתעמק בו. יכול להיות שאם ההיסטוריה חוזרת ובעשר שנים מניית אפל עשתה אלף אחוז, עוד לא מאוחר. עכשיו אני לא עד פיננסי, אני רק נותן לכם רגע בוא נשים אפילו את זה, אני לא עד פיננסי, אני רק דמות ביוטיוב שמנסה לפוצץ את הבועה ונקרא לזה אולי לנפח בועה חדשה שנקראת טזלה, היא הטזלה הבאה. אז אם נהניתם ממה שראיתם, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, כמובן, תשתפו, תעבירו, אני בטוח שכל קהילות הטזלה יעבירו את, ה... את הווידאו בוואטסאפ, דיר באלק לא להעביר את הווידאו הזה בוואטסאפ ובכולם, כי בכל זאת, איפה קיבלתם כזאת סקירה מקיפה על מה קורה? כמובן, אני יכולתי להיכנס לכם לדוחות הכספיים ולהראות לכם איך ההכנסות גדלות ואיך הרווחים גדלים ואיך הכל משתפר. אבל בחרתי לעשות את זה בצורה כזאתי שאנחנו נוכל כולנו להסביר ב� זה הפליפפון מול הסמארטפון. אז עד הוידאו הבא, שאולי הוא יהיה אפילו לייב, תעביר את הפעמון להכל. יאללה ביי.